בוא נשמע עוד משהו שפשוט קרה. וזה קרה רק בשלוש שנות קריירה. זה מה שהספיק כדי שאתם תדעו מי זו נועה קירל. אם לא שמעתם שירים שלה, בטח ראיתם אותה, איזה פרסומת שהיא מככבת בה, או איזשהו סרט, ואם לא זה ולא זה, אז בטוח שבחנוכה הקרוב הילדים ייקחו אתכם למחזמר שהיא מככבת בו. ועכשיו עושים גם סדרה על חייה, והיא רק בת 16, כן? 16. הנה. עם הופעות מסביב לשעון, קמפיינים והכנסות של מיליוני שקלים בשנה, נועה קירל בת 16 היא ללא ספק אחד המותגים הכי חזקים לילדים ולנוער בישראל. אני כאן בחיפה ויש להם מסר קטן. החשיפה הטלוויזיונית הראשונה שלה הייתה בסדרת הדוקו פושרס על תקן הילדה שרודפת אחרי החלום להיות זמרת. את החלום ההוא היא חיה היום ובגדול. יש לי לוס שהוא מטורף, גם הופעות, גם צילומים, גם שיעורי משחק, גם ריקוד, בסך הכל זה מה שאני אוהבת. וגם אם זה קשה זה משתלם בסוף וזכיתי. אחרי ששדרגה את מעמדה מכוכבת רשת בלבד, היא מעלה את הרף והפעם בסדרת טלוויזיה חדשה שמבוססת על החיים שלה. אני חושבת שזה הפרויקט הכי ענק שעשיתי עד היום. אני משחקת שם בתנועה קירל את עצמי. איך הבן בענק, תשחקת את עצמו מבחר. כפולה, זה שם הסדרה, תעלה בתחילת 2018 ותעניק הצצה למכונה המשומנת שעומדת מאחורי קירל. את רוברטו מגלם שלום אסייג, סטנדאפיס והשחקן. ואותי הביאו את אופר שכטר, שזה גם מחמאה מאוד גדולה. כמובן שזה לא הדמויות האמיתיות שלנו. אנחנו הרבה יותר משוגעים מאשר מה שהראו בסדרה. בחיים מתחזק את קירל זוגיות פוטוגנית עם הדוגמן הבינלאומי ברק שמיר. בסדרה יגלם אותו כוכב לא פחות מבוקש, עומר דרור. מה אמר ברק? מה אמר ברק? מי זה ברק? זה שאתה מגלם אותו. לא יודע, למה אתה אומר את זה? אתה מגלם את חבר של נועה? כן, אבל אני מגלם דמות בתוך הסדרה. תקשיב, אני לא יודע, כנראה לא התקנו אותך, אבל הסדרה זה כאילו החיים שלה, והדמויות יש הגבלה. לא, אתה טועה, אתך לא התקנו. הסדרה הזאת היא סיפור, היא סדרה בפני עצמה. אני לא בא להשוות עצמי לשום דבר בחיים הפרטיים. אני יוצר את הדמות הזאת מאפס. התקנו. לא, אותך לא התקנו. אותך לא התקנו. הסדרה תעלה בינואר הקרוב ב-YES KIDS וגם בהוט. אותנו, אתם יכולים למצוא כאן בערוץ 10, אבל גם בעמוד הפייסבוק שלנו ובאינסטגרם. מעניין שם, קוראים שם המון דברים. מעניין אצלו, בעיקר בלילה.